אוקיי, אז אנחנו בעצם היום ברגע האחרון לקראת השמשה של המערכת. מערכת שאחרי חודש קשה של עבודה נולדה מצורך של חסר במכשירי הנשמה, ובעזרת מכשיר שפרי עבודה משותפת של שיבא והיחידה 81 המצאנו מכשיר ניטור. אנחנו אחרי סדרה של ניטויים מאוד מאוד מוצלחים שהאחרון בהם היום, ואנחנו מאוד מרוצים מהתוצאות. התוצאות מראות בעצם התאמה מוחלטת למנשם רגיל, ואנחנו מוכנים לרגע הזה שבו אנחנו נאלץ לחבר את זה לחולה, בתקווה שלא נצטרך, אבל אנחנו מוכנים לתרחיש הימים הזה כרגע. אני חושב שהדבר שהכי מעניין לספר עליו זה הצוות, שלפני 4 שבועות התחיל ב4 אנשים שאין להם מושג בעולם הנשימה, ו4 שבועות אחרי אנחנו כבר מונים כמעט כ-150 איש ששולטים בכל רזי הפיתוח, בכל רזי הרפואה והקליניקה של עולם הנשימה. עובדים מסביב לשעון 24/7, מהנדסים, מעצבים, אנשי פיתוח, אלקטרוניקה, תוכנה, ייצור וכל מה שרק תוכלו לדמיין. אחת הבעיות הקשות שיש לנו כרגע בתקופה הזאת של משבר הקורונה זה היעדר מכונות הנשמה. ובשישה שבועות האחרונים ריכזנו מאמץ מאוד גדול בשיתוף פעולה עם יחידות הצבא השונות כדי לייצר תחליף למכונות הנשמה שלדעתנו היום הוא בעצם התחליף המוביל בעולם, והוא מוכן כבר עכשיו, נכון ללפני יומיים, הוא מוכן להתחיל לעבוד על חולים שיצטרכו הנשמה כשאין מכונות הנשמה בנמצא, מכונות הנשמה מקוריות. בהחלט יכול להיות שטכנולוגיה כזאת תוכל לשרת מדינות אחרות בעולם, גם באזור שלנו וגם בעולם באופן כללי, ואנחנו מוכנים גם לשתף את המידע הזה והידע שצברנו ואת המכונות עצמם עם כל גוף אחר שיצטרך בעולם. אז אין ספק שאנחנו יכולים להיות גאים בהובלה הזאת שאנחנו מייצרים בשבועות האחרונים.